דיין ויבוא חשבון, מי שגרש ללא רחם בעזה ובשומרון. הם היו שם להעניק לכולנו ביטחון, וכעת מסתובבים צועים ללא מעון. יש דין ויש דיין, יישאו באחריות, אחד שופט וגנרל, אחד חייל פשוט. יש תשלום להתרפסות, לסכלות, ליהירות. יש דין ויש דיין ואין כאן שום טעות. יש דין ויש דיין, אחי אך אין ייאוש. בעמונה התקבצו כל צעירי הגוש, לא חשבו בכלל לנוס מול אותו קלגס על סוס, והפנמתי יש סיכוי, הנוער כאן נחוש. יש דין ויש דיין, תשאל כל איש ברחוב, היכן הבן, היכן האב, תחשוב על זה תחשוב. ואמרו כבר חכמים וגם בספרים נכתב, ירוחם רק המודה שאת החטא עזב. יש דין ויש דיין, הקשב חייל שוטר, וכל מי של האויב אדמת לאום מוסר. ארץ ישראל כולה לא שלי ולא שלך, קונה ארץ ושמיים באו מתהדר. יש דין ויש דיין ויש מי שהזהיר, אותו נביא שכבר שנים לנו הוא מאיר, והצהיר שבעצמו ילחם יגבה מחיר, ממי שידבר איתם אפילו על גרגיר. יש דין ויש דיין, יש דוגמאות פיצוץ, אריק עומרי צחי בסי קצר וחלוץ. יש עד יש ברשימה, לפעים עוד יש ברירה, אם יפסיקו להדל בארץ ישראל. יש דין ויש דיין, שנתיים לגירוש, הבן הורשע וגם האב לא שווה כבר גרוש. יש אחד שלא שוכח ועל זה הוא לא סולח, לא ימלט מי שחיסל חבל כה פורח.